מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מכל הלילות. אז אני אומרת משהו קטן בהתחלה. ערב טוב לכולם, הם המארחים. אני רק רציתי להגיד משהו על הסדר, שהסדר לא יהיה בסדר הרגיל, כי יש לנו מסורת שטלי התחילה מאז שהילדים היו קטנים, בדרך כלל מגיעים נורא רעבים, ואין סבלנות להגיע ככה לשולחן עורך, ערוך, אז אנחנו מתחילים בקצת מרק, מנה ראשונה, כל מיני כאלה, נכון? ואז עושים את הסדר. ואז ממשיכים, אז גם יש מקום לאכול יותר, אבל זה לא מה שרציתי לספר. מה שרציתי להגיד זה מאחר ויש כאן הרבה משפחות, שאני בטוחה שלכל משפחה יש את המסורות שלה, את הדרך שבה היא חוגגת, אז תרגישו חופשיים להוסיף ולספר ולהגיד, בסדר? ואני רק רוצה משהו להגיד, ואני שנה שעברה אמרתי את זה, מורן היו איתנו ונורא התרגשתי, אני מקווה שהשנה. אני לא אתרגש באותה מידה, אבל פשוט רציתי לספר על הסדר שאני ככה הכי זכור לי, וזה הסדר שחגגנו עם סבא וסבתא שלנו. הייתה לנו, שלי, היינו משפחה מאוד מאוד קטנה, משפחת שורדי שואה, אז היו רק סבא וסבתא אחת היו לי, ההורים שלי, אחותי ואני. וקודם כל, אז איזה יופי שאפשר לחגוג בפורום כל כך גדול, עם כל כך הרבה אנשים ביחד, ובשבילנו להיות עם הילדים שלנו והנכדים שלנו, זה דבר גדול מאוד. ומאוד אהבנו את הסדרים האלה. תמיד אני מתגעגעת לסדר שהיינו עושים עם סבא וסבתא שלי. כל שנה אני איכשהו מנסה לשחזר את זה, אבל זה חד פעמי לחגוג עם סבא וסבתא. אז זהו, אז רק סבבה. אנחנו